אנחנו באגף האוהלים, לב"חים, לוחמים בלתי חוקיים, זה לוחמים שהיו בעזה והשתתפו בחלק מהפעילות שהייתה. אנחנו בשלב של סיום הספירות, כלל האסירים יושבים פה. הסד"כ שלי פה נותן את המענה ואת הביטחון במהלך הספירות, שמא חס וחלילה אחד האסירים לא ינסה לתקוף אותנו. זה משילות. לפני זה לא היה. הם מסתובבים, עושים מה שרוצים. היום, אני אומר את זה ומדגיש את זה פעם, עם כניסתו של הנציב ושל השר, המדיניות השתנתה. תבוא לי על כל האוהלים אתם. תבוא לי כל האוהלים שעשו את הסרטה. בסדר? ככה נראה האוהל. כלום ושום דבר. מיטות ברזל, כמה בגדים, מגבת, סמיכה ומזרון שנכנס לשינה רק בלילה. פעם היה פה הכל, מקרר, מוזיקה, מטבח, קנטינה, היום אין פה שום דבר. הכל מינימום שבמינימום. צריך לעבוד בצורה שקטה וסיזיפית כדי להפוך את החוויה של הכלא לכל רוצח מהסוג הזה לחוויה שיש בה באמת סבל אמיתי.